טבלה מעניינת שגם מלמד אותנו שלא יהיה שלום עם ישמעאל, עם פתח, חמאס, והסיבות ברורות, כפי שהבאנו כבר ביוטיוב אחר, הם רוצים את כל הארץ, אסור למסור חלק מהארץ לישראל, ידוע. ההסתה הולכת וגוברת, והאמת היא שאין ולא יהיה שלום. זה ברור, אף על פי שטראמפ מנסה, אבל ללא ספק, כמו שאחרים לא הצליחו, לא יצליח. כי השורשים הם שורשים של אמונה, של דת, והבדל גדול בין האסלאם והיהדות והתורה, כמובן, לגבי ארץ ישראל, ישמעאל, אברהם. בכל זאת, מה שנראה פה, מאמרים מעניינים ביותר, שנכתבו לי 2,000, יותר מ-2,000 שנה, אם זה בתלמוד, מסכת סוכה, אם זה פרקי דרבי אליעזר שמדברים על ישמעאל, ממש לא יאומן, שכבר לפני 2,000 שנה ידעו שישמעאל, שאז עדיין לא ידוע בעליו, יעשה הרבה צרות לישראל. אם כן, מה אנחנו רואים בכתובים? אם כן, דבר ראשון זה מסכת סוכה. מעניין שמסכת סוכה, שהיא הסוכה, שאנחנו עכשיו נמצאים בה. אם כן, מה שכתוב פה, כתוב פה שארבעה חשבוך הוא מתחרט עליהם. ומתחרט עליהם שברם ואלו הם כסדים, ישמעאלים ויצר הרע. כן, כל אלה השם כביכול מתחרט עליהם. למה? היות והם עושים צרות יותר, ככה המפרשים אומרים מה ש... הם באמת, והמטרה שלהם באמת, לתקן את ישראל, אם זה גלויות, כשישראל חוטאים, אז סובלים מישמעאל, כשישראל חוטאים, סובלים מישמעאל, מאדום, וכמובן שהמטרה היא להביא את ישראל לתשובה, אבל עצם המצב הזה, מצב קשה וצרות מישראל, מבבל ואחרים, כמובן שזה דבר... שזו לא הייתה המטרה הסופית. המטרה הסופית באמת שישראל ישמעו את התורה, יתגברו על יצרים, ולא יצטרכו את ישמעאל והעולם, אדום, לעשות להם צרות. אם כן, זה מה שכתוב במסכת סוטה, ומה שכתוב בפרקי דרבי אליעזר, זה פרקי דרבי אליעזר, פרק ל"ב, מה שאומר שם, למה נקרא שמו ישראל, למה ישמעאל נקרא בלשון עתיד, והסיבה היא, כפי שהוא אומר, בגלל שעתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע את נעקת בני ישראל מהצרות, כלומר שיעשו להם בני ישמעאל לעשות, יעשו להם בארץ ואחרית הימים. לפיכך נקרא שמו ישמעאל, כלומר בלשון עתיד. וכן, זה גם פרקי דרבי אליעזר, למעלה מ-2,000 שנה שכבר, אומר לנו על הצרות הנוראות שיעשו ישמעאל לישראל באחרית הימים, והמטרה היא להביא את ישראל לתשובה. ישמע כן, הוא נקרא בלשון עתיד ישמעאל, ולא בלשון שמעאל, שהיה למעשה, איך זה יקרה בלשון עבר, ישמעאל. למה נקרא בלשון עתיד? נקרא בלשון עתיד כדי ללמד אותנו שישמע כן נעקת בני ישראל. ישמעאל, התפקיד שלו והייעוד שלו לא יאומן. להביא את ישראל לתשובה, וזה לצערנו יעשה על ידי צרות קשות לישראל. אם כן, נראה עכשיו את הטבלה, הטבלה מאוד מעניינת. אם כן, מה רואים פה הטבלה? עוד פעם מה שחיפשנו, וזה דרך אגב, זה המינימלי בתורה, מעניין, זה המינימלי, זה מופיע כמה פעמים, לא יהיה שלום, זה המינימלי, אפילו כתוב כאילו, למה לא יהיה שלום? ומעניין, עם מי לא יהיה שלום? עם ישמעאל, עם פתח וחמאס כמובן, כי הם בהשפעה של איראן, רואים פה את איראן. איראן זאת בעצם משפיעה וגורמת לכל הצרות, ולא יאומן שמופיע פה באמת מקור השגות וסור הצרות שיש מישמעאל, גם מאדום לצרינו, והצרה העיקרית זה כמובן טרור, שמובן פה טרור, ומעניין שהופיע אפילו בהגבלה כמעט טרור איסלאמי, שזה מצא מקור לכל הצרות בישראל ובעולם כולם למעשה. מעניין שיש פה פסוק שאומר,
באה עלינו השרה הזאת, כן, השרה הזאת מישמעאל, מאדום, מפתח וחמאס, כפי שראינו, איראן. ומאוד מעניין גם שמופיע פה, ידוע שלכל, לישמעאל יש כוח של מלאך שקשור למייללת, מופיע פה, ואסם, אסם קל שקשור לאדום. לא יומן, זה השיתוף שלהם. ידוע שחטאים של ישראל בחוץ, עניין של תאווה, מחזקת המייללת, שמחזקת את ישמעאל, ועבירות אחרות, חילול שבת, דברים אחרים, עומבים את הסרות מסמכל. כתוב שסמכל נקרא ככה, בגלל שהוא עושה להסמות עקל בין העולם. הסם קשור גם לשמאל, ידוע שכוחות הדין של שמאל, שורים בפירוש שגם עושה סרות הרבה לישראל, קשור לסם. לא יומן, ממש רואים פה את סוג הסרות, שיהיו מבימי ובגלל עבירות, שמביאות, נותנות כוח לאדום וישמעאל. בכל זאת, יחד עם זה, כפי שראינו בגמרא, מטרה היא שישראל יעשו תשובה. והנה יש לנו פה את התשובה. התשובה מופיעה פה, שהתשובה שתבוא כתוצאה מהכרה של עשרות של ישראל, יש מחמאס, מאיראן, ופתח, כפי שרואים פה כולם מופיע, יביא את ישראל לתשובה, ויבוא משיח עם משה ואליהו. ידוע שמשיח יבוא עם משה רבנו ואליהו, והמעניין ביותר שמופיע פה ה-תשע-ע-ז, השנה הזאת 5,777, שנה שלצערנו נראה יכול להיות צרות גדולות לבוא, אבל יחד עם זה נקווה שהם יביאו את ישראל לתשובה, ואז יזכה במהרה למשיח ואליהו ומשה. אם כן, טבלה מאוד חשובה, כן, אמנם קשים הדברים, אבל זו האמת, והיות וזו האמת, אז לצערנו, אם לא יכירו בה, אז יראו שלא קל לפתור את הבעיות, וצרות על צוערות, עוד רציחות של ישמעאל, של ערבים שמחבלים, עוד צרות בישראל ובעולם כולו, היות והמטרה היא שישראל יעשו תשובה, ישמור את השבת, ישמור את הקדושה, אם לא, יבוא כוחות הרע, והם באים כוחות הרע שקשורים לסם, למייללת, ויעשו לנו צרות, באה לנו הצרה הזאת בגלל זה. אם כן, ניתן השם באמת שהסוכות הזו, סוכות זמן שראוי באמת לתשובה, בכלל כתוב תשובה מאהבה, שרואים את אהבת השם אלינו, שהוא הציל אותנו מכל הצרות הנוראות שהיו לישראל, ליציאת מצרים, המלך שרצה לפגוע, וגם הצרות הטבעיות, הנחשים שהיו שם, והכלבים שכל זה ענני הכבוד, הסוכות, אלו שהגנו עליהם. ייתן השם באמת שנכיר בזה, שיחזק את האמונה, שזה כל היסוד של חג הסוכות, חג של אמונה וביטחון, ואז נזכה במהרה לביאת משיח צדקנו עם אליהו, משה רבנו, במהרה בימינו, אמן.